בום. מה קורה חבר'ה? זה סרטון יוטיוב ראשון. זה קצת מוזר, לא עשיתי את זה בחיים, ואני באמת אנסה לעשות את זה כמה שיותר בסטייל שלי. בכל מקרה, זה יום חמישי, אני ביום חופש, יש יום ממש יפה בחוץ, השעה כבר 9:30, אני אחרי כל הדברים של הבוקר, יש לי פה קפה כבר. אני עומד לקחת אתכם איתי ליום בחיי, משהו כזה, של איך אני חי אורח חיים בריא, מה אני עושה, מה הפעולות שאני עושה, איזה אימונים אני עושה, ופשוט תצטרפו אליי לדרך, ומקווה שתהנו מזה. בכל מקרה, יוצאים לרוץ באזור ה-8-10 קילומטר, יש יום ממש ממש יפה בחוץ, באזור ה-27-28 מעלות, ככה שהולך להיות הרבה זהה והרבה שיזוף נראה לי. אחר כך אני הולך להיות סתם בצ'יל בים, אולי לעשות סאונה, אמבטיית קרח. אני ממש אוהב את זה, זה ממש עוזר לי להתאוששות, זה ממש עוזר לי בדרך שלי אני לא בדיוק סגור על מה היתרונות הספציפיים ואיך זה עוזר בדיוק, אבל זה פשוט עובד לי כבר תקופה, וזה עזר לי בהתאוששות במרתון הראשון. וזהו, אז תצטרפו אליי. אוקיי, אנחנו עם הסקוני אנדורפין פרו 3. זה הנעליים שרצתי איתם את המרתון. הנה התוצאה. 3:37, זה מרתון תל אביב, המרתון הראשון שלי. מזה רבים, מה שנקרא. בכל מקרה, עד שאני אקנה חדשות, אלו הנעלי ריצה שלי, הנוכחיות. ויוצאים לרוץ איתם. אנחנו פה מעלית, יורדים, נוסעים לסטודיו של האייס גורו, סאונה אמבטיית קרח. משם אני יוצא לרוץ, ואז אני הולך לעשות ישר אחרי. אז כל זה, תראו, מראות מכל מקום. זה תוקף אותי. וואו, יום ממש יפה, שמש ממש פה, יש לי בערך 5 דקות רכיבה עד לסטודיו, ואז אנחנו יוצאים משם לרוץ. עברתי לגור קצת יותר רחוק מהים, פעם הייתי גר, מה זה פעם? לפני חודש הייתי גר ממש קרוב לים, באזור ה-500 מטר. כל פעילות שהייתי רוצה לעשות, הייתי פשוט יוצא ברגל או בריצה. עכשיו אני צריך לקחת את האופניים, אם אני רוצה לסיים את הריצה בים, ואתם יודעים, להמשיך לא לסיים בבית. זה הפיצ'ק, לפני הריצה, הגעתי לטיילת. עושה קצת מתיחות. כבר 3 קילומטר לתוך הריצה, שמש חזקה, יש טיפה רוח, אבל לא משהו מוגזם, אפשרי מאוד. רק עוד 7 קילומטר, אחר כך אני חושב שאני אהיה בצ'יל בים, קצת שמש, קצת אנשים יפים, השמש מקשה על העניין קצת, שכחתי כבר מה זה לרוץ בשמש. אבל היה ממש יפה, מזמין מאוד, בא לי ממש להיכנס לים. מלא אנשים, תקשיבו, בחיים שלי לא הייתי פה בטיילת, שהיה פה כמות אנשים כזאת מוגזמת. ואני כמעט כל יום בטיילת, אבל פסח, אנשים השתגעו. באמת, כמה אנשים, זה לא נורמלי, כמה אנשים יש לנו בישראל. ויותר מזה, מלא צרפתים, מלא עולים,
מלא אנשים שאין לי מושג איך הם הגיעו לפה. בקיצור, לא התקופה הכי טובה לחיות בעיר. הכל מלא, כל הבתי קפה, כל הים, אבל חוץ מזה, יפה פה, כמו תמיד, הטיילת הכי טובה בעולם. הייתי בכל מיני מקומות מגניבים בעולם. טיילת תל אביב היא נאמבר 1, אין מה לומר. יפה פה בטירוף, יש פה מזג האוויר מושלם, יש פה הרבה תרבות, וולנס, פיטנס. אני לא רוצה הכי שום. סיימנו את הריצה, 8 קילומטר, קצב 5:05. מפה אני ממשיך לסאונה ואמבטיית קרח, ואחר כך סתם צ'יל בים, שמש, אולי סאיבול, אולי לאכול משהו פה בטיילת, למרות שיש פה תורים להכל, אבל חוץ מזה היה ריצה די טובה, היה סבבה. אני חושב שמחר אני אצא לריצה ארוכה, הרבה זמן לא עשיתי ריצה ארוכה של בערך 25 קילומטר, משהו כזה. אני מרגיש טוב, אני מרגיש בכושר טוב, הגוף שלי מרגיש טוב. הנעליים קצת מכאיבות לי, בגלל שהן נורא ישנות והן כבר נורא שחוקות, אבל אני אקנה חדשות, אני על זה, אני פשוט לא יוצא לי כל כך בזמן האחרון. וואו, איזה שמש, תקשיבו, מזג האוויר לא פשוט בכלל, אבל מצד שני גם ממש, השמש ממש מחזקת, זה ממש עוזר. לא יודע, לי לפחות זה נותן הרבה אנרגיה. קצת מתיחות, אני מאוד ממליץ אחרי ריצה, כדי לא להישאר תפוס. אנחנו נעשה קצת כאלה, כמו בהתחלה. not too shabby, אה? 10 דקות פה בסאונה. ממש חם. אני לא יודע כמה מעלות, רשום פה בפרנייט. רשום 136, לא סגור כמה זה. מפה לאמבטיית קרח. וואו, תקשיבו, זה אחד החמים. פה כבר 11 דקות. קר ברמות. זה הכנה לאמבטיית קרח. עשר דקות סאונה, 3 דקות אמבטיית קרח. תראו את הגוף שלי, זה אדום. קר ברמות. היה מגניב. מרגיש טוב, מרגיש מעולה, זה אחלה התאוששות, אני מאוד מאוד ממליץ. באמת יש פה כמה מקומות בתל אביב שמציעים את זה, ואיפה שאני הולך, מקום שנקרא אייס גורו, מאוד ממליץ, אחלה חבר'ה, אחלה אנשים, וייב ממש טוב. קר מאוד. מלא אנשים, הייתי פה קוקוס, מי קוקוס. אני רוצה לשבת בים, אבל הים קצת מפוצץ. אין איפה לשבת, לצערי. תל אביב נמצאת באמת בתקופה הכי מפוצצת שראיתי בחיים. חוץ מזה, אין על מי קוקוס קרים, שמש טובה, ואחלה יום. טוב, לפחות, אם לא ים, תפסתי ספוט ממש טוב מול השמש. וואו, ממש כיף. יכול להיות ככה שעות. אז ככה, אני חזרתי הביתה, אני יושב פה לערוך קצת. שכחתי לצלם לכם, אבל הכנתי בול. יש פה שיבולת שועל, יוגורט חלבון, בננה, דבש, חמת בוטנים, זירי צ'יה, באמת, כל טוב. יושב פה עכשיו קצת לערוך, לעבוד על המחשב. בלי קשר, חזרתי מהים, מהריצה, מהטיילת, מהאמבטיה, מכל הסידורים של הבוקר. גם ישבתי לעבוד קצת על המחשב בבית קפה, גם לא צילמתי, פשוט היה הרבה אנשים. בכל מקרה, יושב פה עכשיו, מכין לו תוכן, כותב תוכן, ממש מנוחה כזה קצת. אפילו אני נראה לי אעשה איזה שנץ טוב של איזה שעה, ואז אני ארד למכון פה בבניין, לעשות אימון גב וכתפיים. קצת מוזר, אבל
הרגשתי שעשיתי יותר מדי השבוע חזה ורגליים וכל שאר הגוף וידיים, ולא נתתי דגש בכלל לגב ולכתפיים, חוץ ממתח. אז אני ככה רוצה לתת עליהם פוקוס שעה ורבע אימון, ולהפציץ במכון לטובת להגדיל עוד את המסה. עם כל הריצות ועם כל האימונים בדופק גבוה, קצת קשה לפתח מסת שריר, אז אני יותר בשימור. ככה נראה יום שגרתי, בוקר שגרתי, בתור בחור בן 23 נקרא לזה, שחי אורח חיים בריא. אני מנסה לחיות כמה שיותר טוב, בריא, לאכול טוב, להזין את הגוף בדברים טובים, לרוץ, להתאמן, להכל יש השפעה, למה שאתה אוכל, למה שאתה עושה עם היום שלך, ככה אתה תקבל תוצאות בחזרה, ככה הגוף יחזיר לך בחזרה. זה עובד לי כבר תקופה, אני מאוד אוהב את זה, מאוד אוהב את האורח חיים שלי, זה מה שממלא אותי וגורם לי להרגיש טוב יותר, מיום ליום, להשתפר. כרגע אין לי איזושהי מטרה, כמו מרוץ או מרתון או איזו תחרות, אבל אני פשוט משתדל לחיות בצורה הכי טובה שאני יכול, לספוג הרבה שמש, לרוץ הרבה, להתאמן הרבה, לאכול טוב, ליהנות ולשתף אתכם. אני חושב שזה מדהים שיש לנו בכלל את היכולת לשתף דברים דרך רשתות. פעם הייתי מאוד מקובע בדבר הזה ופחות מאמין, אבל באמת שזה דבר מדהים לשתף אלפי אנשים ועשרות אלפי אנשים אפילו, דרך מסך, דרך סרטון, אנשים שאכפת להם מעצמם, אנשים שרוצים להתקדם ורוצים רעיונות ומקבלים השראה כזו או אחרת. אז יושב לעבוד פה עכשיו איזה שעה, להכין לכם סרטונים ונמשיך לאימון, אני אשתף. אוקיי, יש משהו שאני רוצה לדבר עליו, וזה לגבי פחד של הרבה אנשים לעשות כל מיני פעולות וכל מיני דברים, ואנשים פשוט שוכחים שזה ממש בסדר לטעות, וממש בסדר שלא הכל יהיה מושלם, ולא הכל יעבוד ויקרה איך שאנחנו רוצים, כי זה חלק מהחיים, וזה חלק מהדרך של השגת מטרות, של הצבת יעדים, של השגת יעדים. בסוף חשוב לנו להיות ריאליים, אבל כן חשוב גם להתפרע במחשבות שלנו, ולהבין שאפשר לחלום בגדול, אבל זה בסדר גם אם לא הכל קורה כמו שאנחנו רוצים. ואני גם חווה את זה על עצמי, שאני רוצה להשיג משהו ספציפי, ואני לא משיג אותו לאורך זמן, או שלוקח לי המון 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 זמן להשיג אותו. אני מאוד מאוד מתבאס, אבל זה לא נכון, זה בסדר, זה חלק מהדרך, וזה חלק ממה שאנשים מפספסים. שלטעות זה בסדר, ויותר מזה, אני יכול להגיד גם שאנשים לא רק מפחדים לטעות, הם גם מפחדים לנסות דברים. הם מפחדים לעזוב את הבית של ההורים, הם מפחדים לעשות כל מיני פעילויות כאלה ואחרות, כי הם פוחדים שזה לא יעבוד להם, או שזה יפגע בהם בטווח הרחוק, וזה טעות, כי אנחנו פשוט תמיד יכולים לחזור לנקודה שבאנו ממנה. וגם אם לצורך העניין לקחנו סאבלט על דירה בתל אביב, כי אנחנו מאוד מאוד רוצים לעבור לגור בתל אביב, אז אפשר לקחת סאבלט של חודש, וגם אם אנחנו סובלים במהלך כל החודש הזה, ולא מוצאים את עצמנו, ולא נראה לנו, וזה לא אנחנו, זה בסדר. אפשר בסוף החודש לחזור לבית של ההורים, או לחזור מאיפה שבאתם, ושום דבר לא ישתנה. מקסימום ניסיתם וראיתם שזה פחות מתאים לכם. ולהפך, יש גם את הצד השני, שזה כן מתאים לכם, ואהבתם והתחברתם, והכרתם את הבת זוג הבאה שלכם, והכרתם את החברים החדשים שלכם, ומצאתם עבודה, או נתקלתם באיזה בחור עשיר שיש לו מלא חברות, והוא נדלק עליכם, במי שאתם. אז הכוונה, מה שאני מנסה להגיד זה שאל תפחדו לנסות דברים, וברגע שתתחילו לנסות דברים חדשים, הזדמנויות חדשות יצוצו, ודברים חדשים יופיעו בחיים שלכם. השעה כבר 5:15, ונרד לאימון. אימון גב, כתפיים, כמו שאמרתי, יהיה מגניב. יש לנו פה פרי-וורקאוט, לחם קלו,
אספרסו קצר, טיפה קרח, מלא מלא מים. אנחנו עדיין פה בעריכות. יש לי פה קצת בלגן בחדר, תתעלמו. בכל מקרה, רוצים לעשות אימון כתפיים וגוב. יהיה מגניב, יהיה כיף. וואי, תראו, השתזפתי, לא יודע אם רואים. תפסתי אחלה צבע בים היום. אני עכשיו אתארגן זריז, אוכל את זה, ולחטט בראש. הרבה אנשים, משתדל לצלם איכשהו, אבל בעיקרון לא נכון בבניין. אחרי תרגיל אחד של גב, אני מסיק פה פאמפ. עכשיו מה לעשות, חושב הרבה, צריך פה הרבה זמן על חשיבה. אוקיי, סיימנו את האימון. קצת קר בחוץ, בגלל זה אני עם ארוך. בכל מקרה, הכנתי לעצמי ארוחת ערב. יש לנו פה 300 גרם בשר טחון, 3 ביצים, לחם אחד שנשאר לי, סתם עשיתי אותו. שמתי מלמעלה מלח, אורגנו והוט סוס. השעה כבר 9:20. מאוד ממליץ על ארוחות מלאות בחלבון אחרי האימון. אני לא באמת יודע אם... אני לא מאמין לזה לפחות, שצריך פשוט ישר לדחוף חלבון אחרי האימון. זה לא משנה כל כך, בסוף יש סך שבועי של קלוריות ושל חלבון ודברים כאלה. ואם אתם הולכים יותר רחוק, זה בסוף סתם המצאה, זה מספרים. אבל חשוב לאכול פשוט כמויות של אוכל. זה ספציפית, יש לנו פה 300 גרם בשר גראספד. אני לא יודע עד כמה זה גראספד, אני לא יודע עד כמה זה אמיתי, כי אין לנו גראספד בישראל. גראספד, מי שלא יודע, זה בשר מפוקח, זה בשר שמאכילים את הפרות רק בעשבים, ואז ככה נוצר גראספד, בשר שהוא יותר איכותי ויותר בריא. לצערי, אין פה יותר מדי תרבות של אכילה בריאה, אז זה מה שיש לנו. אז בכל מקרה, תבדקו איזה בשר אתם אוכלים, זה המלצה שלי. אני לא חושב שאני אצא היום, אני מפה הולך להתקלח ולהתארגן לשינה לדעתי. יום חמישי בעיר זה נורא צפוף, לא אוהב לצאת. חריף. זה היה היום בחיי, בתור בחור בן 23 שגר בתל אביב וחי בריא. משתדל לחיות בריא לפחות, ריצות, אימונים, כל מה שאני עושה ביום כדי להיות חטוב והכי חזק שאני יכול. אם אהבתם, אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי ושימו לייק, וזהו, אוהב אתכם, פיס.